הבת שלה אמרה לי, אבא בוא נעצור בצד, נקנה גלידה בבושקי, אולי נשאל את אמא. לא, אתה לא מבין איך זה עובד. וואי אבא, אתה מה זה לא מכבד. חשבתי יש בינינו הבנה, נאכל רק אני ואתה, ולאף אחד לא נספר. מה אתה אומר? אז מה אתה אומר? בושקי, אולי הפעם נוותר. לא, נו אבא, מבטיחה נעשה את זה מהר. ואבא, לא אספר לאמא. נו אבא, אני יודעת שגם לך בגלידה יש, אתה אבא כה מושלם, אני אוהבת אותך הכי בעולם. אמא, חזרנו הביתה, אני לא רעבה, הגלידה משביעה.